יש לי מזכירה אלקטרונית שמגינה עליי מהעולם. אני לא עונה לטלפוני וזה מצלצלים אליי ביתה, משאירים הודעה, ואני חוזר בדרך כלל, היום יש סלולרי, בכלל הכל פרוץ, אבל הוא עוד היה מנומס איכשהו, והוא אומר, אני שומע, אני עמדתי אליה, אני שומע, שלום, כאן אהרוני, אני רוצה זה, הרמתי, אני לא מרים. איך שאני עושה את התנועה הזאת, הבנתי שהסתבכתי במשהו. ואנחנו מדברים, והוא אומר, תשמע, אני נוסע וזה, רוצה לבוא? ואני עומד, והיום, סתם יום, לא, מה אני רוצה לבוא? זה לנסוע, להפוך את החיים שלי עכשיו, לנסוע לארצות, לקחת מזוודות, לשנות. חצי עולם, כן? מה? זה, זה... בגלל ההגזמה של זה, בגלל שזה זה, חשבתי חצי דקה, אמרתי לו, יאללה. אני פונה לעם הסיני. אם מישהו בסין יודע איפה הבחור הזה נמצא, אני מבקש להתקשר אליי. בעצם לא. אל תתקשרו, אתם המון סינים. אהלן גידי, בוא בוא. אהרוני! אני לא מאמין! ברוך הבא, אדוני, תרגיש בבית. אתה לא מאמין כמה אני מחפש אותך. בוא, תרגיש בבית, תראה איזה דברים מדהימים קורים פה. האמת, אני מרגיש מאוד בבית, אהרוני. כל דבר פה מזכיר לי את הבית. אלו הם חיי. דוכנים זה אני. אגב, שכחתי לשאול אותך, איפה אנחנו? למה אנחנו פה? אנחנו בקצה המזרחי של דרך המשי המפורסמת. פה מתחיל הסיפור שלנו, של איטריות על דרך המשי. מה זה? זה איטריות. מגלף לך איטריות מכיכר בצק ישר למרק. אני לא מאמין. הוא מנגן על איטריות. על מיתרי איטריות. ויצא מי זה פסטה? בבקשה. הנה היא לפניך. אוי נה, זה מרגש ביותר. מאמן. עכשיו מקבלים לאכול גם פה? בוודאי. או שאנחנו רק מצלמים? פה אנחנו אוכלים את ארוחותינו הראשונה, גידי. אוקיי. תדע לך שהדבר הכי יקר פה זה נפח קיבה. לא לבזבז אותו על שום דבר מיותר. אני יודע שנראה לך בן אדם מאוד שלם, אבל אני גם לקולנוע בשכונה לא הולך. אינני יוצא מביתי, ולכן כשהרמת לי את הטלפון, אמרתי, אני מוותר על חודש מחיי בשביל להתחבר לבן אדם שהוא קצת מטורף, אני לא יודע מה המחשבות שלו. הוא יכול לגרור אותי לכל מיני מקומות, ואני לא אוהב להיגרר, אני צריך תרופות, אני לא בן אדם בריא. אז ספר לי, מה עלה על דעתך? מה אנחנו צריכים לעשות פה? תשמע, יש ויכוח עתיק יומין בין הסינים לאיטלקים, מי המציא את הפסטה. אלה טוענים כולה שלנו, ואלה טוענים כולה שלנו, ולכל אחד מהם יש הוכחות היסטוריות, ארכיאולוגיות, שאצלו התחילה הפסטה. ואגב, כשאני אומר פסטה, אני מתכוון לא רק לפסטה ארוכה, אלא גם לפסטה ממולט, כמו רביולי, טורטליני, כיסוני, okay. דים סם וכו'. על איטריה הזמנת אותי לסין? איטריה אחת הזמנתי לסין. מה שאנחנו הולכים לעשות זה לעבור הרפתקה בלשית קולינרית שמתחילה פה ונגמרת באיטליה. יו יו יו. ועל הדרך גידי, מסין עד איטליה, אנחנו נפגוש צורות נוספות ונוספות של פסטה, של מטריות, או ממולאות או ארוכות.
ואנחנו נבדוק את הקשר בין הפסטה האיטלקית לנודלס הסיני. והדרך הזאת, איך קוראים לה? הדרך הזאת נקראת דרך המשק, שהייתה דרך מסחר עתיקה עתיקה, שהתחילה בערך במאה הראשונה לפני הספירה. We are Jews on the run, please! על הדרך הזאת עברו במשך מאות שנים שיירות של גמלים, סוצים, חמורים, בני אדם כמובן, שהעבירו סחורות מהמזרח למערב ובחזרה. יהיה בהמון מקומות מעניינים, לפגוש המון אנשים מקסימים, ובעיקר נאכל המון המון פסטה. נראה איך היא משנה את הצורה שלה ממקום למקום, איך היא נוצרה, איפה היא נוצרה, איך היא משנה את הטעמים שלה, זה מדהים הסיפור הזה. איראן 10 קילומטרים. תגיד לי, אתה משוגע? האנרגיות שלך ושלי ממש כמזרח ומערבן. זה הבדל תרבות ענקית שגם דרך המשי לא תקשר אותו. אני מיד ידעתי שאיתך זאת תהיה הרפתקה מקסימה, גידי. אני אסמתי. אל תדאג, גידי. Okay. אני אטפל בך, אני אדאג לך. אתה תף פי שלי. Okay. תרגע. אני כבר פה, אהרוני, אין לי מה לעשות אותך. אתה נהנה? מאוד נהנה. נודל, here we come. היי! הראשון שלי עם אוכל סיני בעצם שינה את חיי. אני זוכר שנורא נדהמתי. נדהמתי בצורת החיתוך, מצורת ההגשה, מהטעמים, מהטקסורות. זה היה לי כל כך חדש. ואני מדבר איתך לפני 35 שנה. לא היה מסעדות איטלקיות, לא היה מסעדות צרפתיות, לא יפניות, לא היה כלום. גם החומוס. זה היה סתם חומוס. היה חומוס נקודה. סתם. חרה, היינו אוכלים את זה. ואז החלטת להיות שף. כן, אמרתי, זה מה שאני רוצה לעשות בחיים. והשמועה הייתה שהתחרפנתי, אמרו, הוא עזב את הכל, הוא נסע ללמוד בישול, ועוד בישול סיני בטיוואן. זה היה אז מעשה שנחשב למטורף לגמרי. וואי, בוא תראה את זה, גידי, בוא תראה, בוא תראה, בוא תראה, בוא תראה. מה זה בוא תראה? בוא תראה. הם יודעים שאנחנו באים לראות? הם לא יודעים, אבל הם ידעו מיד. זה כיסונים שהחלק התחתון שלהם מטוגן, והחלק העליון שלהם מעודה. תכף תראה איך היא עושה את זה. אבל היא לא שמה שמן. תכף. מה תכף? קודם שמן. קודם כל זה משומן, גידי. אתה רואה? יש פה טיגונים כאלה כבר. מה יש בפנים? ירק, בשר. אני חושב שזה צמחוני לפי הירוק. עכשיו היא מוסיפה מים. זה מים חלב? קצת עמילן, עם קצת עמילן, שזה מה שעושה את הדבק למטה. אוקיי. ואחר כך היא תוסיף שמן. רואה, בעצם מדובר בטכניקה מעורבת. החלק התחתון מטוגן, שחום ופריך, והחלק העליון של הכיסון מבושל על עדים בלבד. באותו מקום. באותו מקום. Thank you. בבקשה, גידו. יתכבד לך באחד, כך. פגז. טוב. או, לא רע. טופו וירק. אבל מה הקשר לזה ולפסטה? יש לנו רביולי וטורטליני אצל האיטלקים. זה כיסונים ממולאים בבשר או בירק. גם זה כיסונים ממולאים בבשר או בירק. יש כיסונים מטוגנים, יש כיסונים מבושלים, יש כיסונים מעודים. במקרה הזה זה גם מטוגן וגם מעוד. תגן ובשל. תגן ובשל בעת ובעונה אחת. גם מה שהיא עושה שם זה מדהים. זה כמו המשחקים האלה, אתה מכיר? של איפה האס? נכון. היא עושה את זה. בגדול. בוא, גדעון. אנחנו יודעים לאן אנחנו הולכים? כן. מה אתה אומר? אתה הולך לראות קסם, גדעון. הנה, בוא תראה. מציעה גוש סוכר, גלוקוזה. תראה את הקסם. זה? כן. וזה קמח של זרעי לוטוס. זרעי לוקוס? לוטוס. לוטוס. זה באמת לא נראה לי כמו לוקוס. ולמה זה הופך? זה הופך ליטריות האלה. איך זה הופך ליטריות האלה? תכף תראה. ובזה היא עושה כמו בקלאות קטנות. היא ממלאה את זה בכל מיני דברים ומקפלת. אבל זה הקסם המדהים. זה סוכר מוספק בקמח
זרעי לוטוס. לוקוס. לוטוס. בואי נה, זה הופך לכלום. עכשיו, עדיין היתריות מאוד אבות. נכון. אני מזכיר לך שהן הולכות להיות בגודל, מה שנקרא שיער מלאכים. אוקיי. יואו, יואו, יואו. וואו. די. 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 יואו. בבקשה. בבקשה, גידי. שלא תגיד שלא אמרתי לך. זה מדהים, זה מדהים, זה מדהים. וואו, וואו. אנחנו נקנה לנו קופסה אחת, לא? אתה מבין? בגלל שאתה לא מבין בכסף, קנית כרגע 6,000 כאלה. אין שום בעיה, תטעם בינתיים. אוקיי. זה בקלוונת כזאת. זה בקלוונת. אם אנחנו מדברים על יטריות במובנן הרחב ביותר, זה עוד טכניקה מדהימה, שאגב, אני לא ראיתי את זה אף פעם. פעם ראשונה שאני רואה את זה. Thank you. צ'שיה. צ'שיה. זה מדהים. באמת כסף. וזה בדיוק מזכיר את הבקלאווה שלנו מהיטריות. אתה יודע, הבקלאווה האלה מהיטריות... הם גם עושים שערות, אבל בטכניקה אחרת. יש להם איזו מכונה שעושה את זה. אתה תראה. אני אראה, אבל זה היה באמת... עמדתי נפעם, כמו מופע קסמים כזה. הוי, זה תעוף לי מהפריים. זה הוי בסינית. בקצרה. כן, בקצרה. זה מסעדה עממית, כאילו, מסעדה של כיסונים מאוד פופולרית באזור הזה. אוקיי, כן. אבל בוא למטבח, זה החלק הכי מעניין. איפה, בחוץ או בפנים? בוא, תראה. זה מה שנקרא מרכז העצבים של המקום. איך הוא איש הלו? ניהאו. ניהאו. היי. ניהאו. וואו. מה הם שמים בפנים? מילוי בשר כלשהו. עכשיו תראה, תסתכל כמה מילוי רטוב. כשנאכל אתה תבין למה. צ'יקן? יש צ'יקן, לאמב אנד ביף, אנד וג'טבלס. אוקיי. אין פה חזיר, אתה יודע למה? לא. זה אזור מוסלמי. אז בוא נהיה בשקט. תסתכל על התנועות שלה. את היד המקפלת היא משאירה במקום, ואת הכיסון היא מסובבת, אתה רואה? את הצביטה היא משאירה, זאת התנועה, גידי, תסתכל. את היד הזאת היא משאירה, ואת זה היא מסובבת. נו, את השכל. תן הבויגה. אני לא יודע אם אני יודע לעשות את זה כמוה, אבל אני אשתדל. היא מחזיקה. היא גם, לא, היא גם מותחת. היא מחליקה, היא... אין, היא עושה את זה, זה חינני, זה כמו שקי קשחים בכלל. כמה שנים היא כבר עושה? אוקיי. יס. יס, יס, יס! יס! כמעט. אוקיי. מקסים. זה מטבח ההכנות. עכשיו יש מטבח העדים. שנראה כאילו המטבח של הגיהנום, מקום קטן, מגשים מתמלאים, כיסונים, אחד על השני, על השני בתוך דודי מה, הכל יוצאים, מלא עדים. כמו סצנת מכשפות. זה באמת מטורף, והסאונד והאש והזה. מדהים, תראה מה זה. שם הכינו אותם, פה מיידים אותם על עדים. זה הסטימרים מבמבו. זה הבאו. וואו. מה שהם הכינו למטה, תראה איך זה גדל. וואו, זה יוצא ישר למסעדה, זה יוצא למסעדה. אם תהית למה המילוי היה כל כך רטוב, זה מהסיבה. עושים חור בכיסון, תמרה קשותיים. אני חושב שזה קשה, אבל אני אנסה. אני שם קצת חריף. איך אתה מצליח לשים את זה על הכפית? תתפוס אותו מהצ'ופצ'יק, ככה, תסתכל, הופ. הבנתי. תרים את הכיסון מהצ'ופצ'יק. רגע. טאפה. ש, ש, ש. למעדן.
מאיפה זה מתחיל. תראה מה זה בית ספר לבישול סיני. זה נראה כמו מחנה צבאי לגמרי. זה כמו מחנה צבאי לגמרי. מה אתה אומר? תראה מה קורה פה, איך כולם... זה המנון הבית ספר? אהרוני. נורמלי לגמרי, נכון? בדרך כלל זה נורמלי מאוד. שלום. שיין שיין, שלום. שלום. כן. מאמן. אוקיי. איזה יטריות, לא? איזה יטריות, ברור. זה יטריות. מופע היטריות הגדול. תראה את זה, הציגות מדהים. אני לא מאמין, תראה מה היא עושה. אוה גוד. תראה אותו, תראה אותו, תראה אותו, מדהים. מאמן. וואו, תראה מה קורה פה בצדדים. מאמן. מחנה צבאי, זה יכול להיות פנימיה צבאית. ולכן גם הבישול שלהם הוא תמיד נורא נורא מדויק. זה בצק רך נורא, לדעתי בכוונה עושים להם בצק רך מדי כדי להגדיר להם את המיומנות. גידי, בוא תסתכל רגע את העובי של היטריה. תסתכל את העובי והכל אחיד. אחיד לעזוזל. זה כבר השערות האלה, זה כבר פסטה די, לא? זה מספיק לנו. מדהים. This is good. מדהים. פנטסטיק. תראה, זה חוטי משי. גידי, זה חוטי... בואי נה, תיגע בזה, זה מדהים. פשוט קורה כדיש. ביד, הכל ביד. זה מדהים. זה מדהים. Very nice. זה מדהים. Like silk. וואי, גידי, תראה, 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 תראה את השאלת. Warmly welcome friends from Israel. Friends from Israel to visit our college. לי יש משמעת פנימית מאוד חזקה. אני קם כל בוקר ב-5, 5 וחצי. אני ב-7 בבוקר במכון כושר. תשמע, אני כותב בעיתון. למעלה מ-20 שנה לא החמצתי שבוע אחד. באופן אובססיבי לגמרי. לי אין משמעת. זאת אומרת, אין לי משמעת. אם אני לא צריך לקום, אני לא אקום. לא שאני קם מאוחר, אבל אין לי משמעת. הם אומרים לי, בוא, אני בא. אתה בסדר? איך עושים את זה? ולמה? זהו, אנחנו הולכים למות. לא, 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 לא טוב לי. אני אסתמתי, זה לא טוב לי, כל האירוע הזה. לא. תראה באיזה ספיד אני רוכב, אהרוני. נו, אתה בחיים? מה זה? יפה, אה? מדהים. בחיים לא תנחש מה זה. מה זה? הדבר הכי מדהים הוא שזה מסגד. זה מסגד? זה מסגד. זה מסגד עתיק מאוד. זה מסגד שנבנה בערך במאה השמינית, כשהגיעו המוסלמים על דרך המשי, נו. עד לשיען, עד לבירה העתיקה, והם עזרו לקיסר של אותה תקופה לגרש מכאן את המונגולים או מה שזה, והוא כמחווה גם בנה להם מסגד. המבנה הזה הוא בערך בין 600-650 שנה. איך אמרת הגיעו? מי הגיע? מוסלמים? מוסלמים. הנה, למשל הירוק של האריכים זה ירוק מוסלמי. הצבע המוסלמי, הירוק של האסלאם. אוקיי, אני מאמין לך. הנה, אתה רואה, זה כבר מתפללים. טוב, כאן דיר בלק, לא? למה? לא יודע. זה עוד אלמנט שמסביר את דרך המשי בצורה
נוספת. אנחנו במקום דתי איסלאמי, וכל האווירה היא כאילו סינית. וזה חי בשלום אחד עם השני, האותיות הערביות שכתובות כאילו הם בסינית. איך אתה יודע את הדברים האלה? הייתי פה כבר 4 פעמים, אנחנו צריכים רשות. רגע, אין פה פתח. לא, לא, תכף יפתחו לנו. מה? אז... אהרוני, אני כבר מכיר אותו קצת. הוא רוצה להיכנס. לא אכפת לו שהוא לא מוסלמי. שאי אפשר להיכנס בלי נעליים, או עם נעליים, שזה סגור, נגיד יש פה גדר שבעצם אומרת, do not enter anytime, אבל הוא רוצה להיכנס. עכשיו אני לא בנוי לסכנות האלה, אני לא בגילו. והיו לי חיים טובים בינתיים. אני ממש לא רוצה עכשיו מהומה מוסלמית על כתפינו. אז... מעניין באיזה שפה הם מתפללים. כמו היהודים בגולה. הם מתפללים בערבית ולא מבינים מילה. אני ממש פחדתי. תמיד אומרות שמשרד הביטחון, אם אתה זה, אל תדברו עברית, שטויות כאלה. הם בכל זאת מוסלמים. הסתבר שזה כל כך לא מעניין אותם. לגמרי. בסין. כל האירוע הפוליטי, זה ממש לא מעניין אותם. אסלאם אחר לגמרי ממה שאנחנו מכירים. תגיד לי, היית פעם בבית של סינים? בחיים שלי לא. זה באמת נורא מעניין, לראות איך הסינים חיים בבית, איך תראה הבית. האמת, זה מסקרן אותי להפלים. שמה גם לפגוש את יונתן, הישראלי שילווה אותנו, שהוא מומחה מדהים. שאני שומע עליו אגדות רבות. הוא מומחה מדהים לסין. היי, שלום. וואו. אתה יונתן בטר, היי. גוד איבנינג. בבקשה. וואו. אני יכול לדעת רק לפני שאנחנו אוכלים, מי נגד מי? מי זה של מי? מי המשפחה? אז זאת האמא. אוקיי. זאת האמא, וזאת הבת שלה, הסבתא. זאת הבת שלה, הסבתא, זה מעולה. זה סיפור מסובך. זאת אחותה של הסבתא. יונתן קורא לבעלת הבית סבתא. והיא לא סבתא. היא לא סבתא בכלל, היא צעירה. למה הוא קורא לסבתא? הרי יש את העניין הזה בסין שמותר לכל אחד ללדת ילד אחד. נכון. שזה משנה באופן מהותי את מבני המשפחה. למשל, המושג אח הולך ונחרט מהעולם. לא חשבתי על זה, נכון. אין הדבר הזה שנקרא אח. אז הם יוצרים סוג של משפחות פיקטיביות, נניח, במקומות העבודה. כיוון שאני והיא, לצערנו, אנחנו מייצגים את דור הנפילים הזקן של המשפחה הזאת, אז אני הסבא, אני הסבתא, יהיה נעיני. נעיני. הכי פשוט בעולם. תגיד לה, סבתא מאוד צעירה. זהו. נכון, נעיני, ין צינדה. דויה. ין צינדה. ין צינדה. This is oil? שיש יהיה. בוא, בוא. אתה וונדה שמה. הוא שם... It's oil? Yeah, it's oil. Cooking oil. Now yeah, you close it for 5 minutes. Take it to orange. Take it to. About 10 minutes. This will be longer. 10 minutes? גברים סינים מבשלים באופן טבעי לא פחות מנשים. זה חלק מהתרבות שלהם, חלק מהחינוך שלהם. כאילו משהו בשוויון המינים דווקא בעיניי מקבל ביטוי יותר משמעותי מה שאנשים יוצאות לעבוד, זה שגברים בסין מבשלים באופן טבעי. It's boiling. אתה יודע איך קוראים לכיסונים האלה? לא. פוט סטיקרס, כי זה נדבק לפוט. זה לא נשמע טוב. כן. פוט סטיקר, זה השם. אני מחפש הסבר אחר. אוקיי, לא, שם אחר. זה הוא הסבר. You do like this. Yes. Then? Ham. Beautiful. The dough is fantastic. Use anyway. Hot. Good. Good belly. Is it very hot? No. Spicy? No. It's okay. צריכים אותך חי עד סוף המסעד. Very good. תרבחו ותסעדו. יונתן, צ'ופסטיקס. We take a toast for warm welcome.
אוקיי, thank you very much. תמיד הכוס יותר במוחה, של לעשות כבוד לבעל הבית. אוקיי. אוקיי? ואז אומרים גן ביי. גן ביי. גן ביי. היי טובים. היי טובים. אנחנו הולכים כאילו זה נורמלי, אבל זה די מרשים איך שהיא דפקה את עצמה בעץ. לגמרי. כלומר... בכלל כל שיטות ההתעמלות שלהם והסתרת... לא, מלא טאי-צ'י, אבל להיכנס בעץ ככה ב... יפה. בואי הנה מקלה. אנחנו מכירים את המוזיקה הזאת בגלל שהרוסים, המוזיקה הישראלית הראשונה, את הרוסית. סשה ארגוב, כל הדברים האלה היו רוסים. הוא כבר היה... זה טומבלנה, טומבלנה, זה מה שהם שרים פה בגן בסין. זה לא יאומן. כך שכל העניין של התרבויות והחילופים והדברים... זה חבר מאוד טוב שלי, הוא פקיד ממשלתי בכיר, ואנחנו עובדים ביחד הרבה, אבל אנחנו לא מדברים. לא מדברים על זה. לא על זה. בוא. מעניין אם הוא, אתה יודע, מגיע הנה כל בוקר, וזה מה שהוא עושה? זה המדיטציה שלו. זה ההתעמלות בוקר שלו. זה מופלא. אני בעיקר אוהב את זה שזה ממים וזה מתפייד. זה כמו לכתוב על קרח. בן כמה אתה? 60 וחצי. אני בעוד 3 שבועות בן 60. אז אתה תינוק. אני 60 באוגוסט. אני 60, אני בן 60. די סקנים 60. 60, זה... כן. 60 זה ה-70 החדש, או ה-50 החדש, אני לא יודע מה. איך אתה מרגיש עם הגיל? שאני מתקרב אל מותי, אתה יודע, בצד הענק, זה לא... אז למה אתה מחייך? מה אני יכול לעשות? אין לי שליטה, לא על האיברים, לא על ה... אין כלום, אין מה... אין, אני לא יכול להגיד, רק שני... מה אנחנו נעשה כשנהיה בגילו? הלוואי שכזה. זה לא עוד נורא רחוק, גידי, אנחנו כבר צריכים להתחיל לחשוב על זה. ולהתאמן בדבר הזה, ולדעת סינית. אני באמת חושב שהיתרון של הגיל, זה באמת, למשל, אני הרבה יותר סובלני ופתוח לבני אדם באשר הם. אין לי שום עניין בזה. מה לי ולהם? מה קרה? מה אכפת לי מהמורכבות שלהם? צר עולמי כעולם, כפריימה. טלוויזיה שמולי. אנחנו כל הזמן מדברים על דרך המשי כעל מסע גיאוגרפי, אבל בעצם יש פה גם מסע בזמן, שמתחיל לפני למעלה מ-2000 שנה, כשהקיסר הראשון, צ'ין שי חואנדי, איחד את כל הממלכות הסיניות, בתקופתו התחילו בקשרים עם המערב, שבסופו של דבר יצרו את מה שאנחנו קוראים דרך המשי. זה מערך קרב שלם, 6,000 חיילים עומדים כמו שיוצאים לקרב. יש מרכבות, יש סוסים. זה פשוט דבר הכי היסטרי שראיתי בחיים שלי. ללא ספק. והם קצת יותר גדולים מגודל טבעי כדי שיהיו חזקים, ואין אחד זהה לשני. זה מחיימר, כן? זה מחיימרה.
המקרא היה מכוסה במוטות עץ ובמחצלות, ועל זה האדמה. 2,100 שנה. זה גרנדיוזי. אתה רואה דברים עצומים, היסטריים, שאתה לא ראית אף פעם. אני חושב שזה מה שמרשים נורא במסע הזה, בדרך המשק הזה. תשמע, זה באמת חתיכת הלם מטורף. מדהים. זה פגז. אי אפשר לתאר את הדבר הזה. אז הוא החליט שהוא רוצה לחיות לנצח. הוא החליט שהוא רוצה לחיות לנצח. אז הוא בנה את כל הצבא הזה, שכשהוא ימות, ישמרו עליו. ישמרו עליו. אם הוא מת בגיל 38, תאר לך כמה זמן לקח לבנות את כל זה, ותאר לך באיזה גיל הוא התחיל. לדעתי בגיל בר מצווה. הוא עלה לשלטון בגיל מאוד צעיר, ובגיל מאוד צעיר הוא התחיל כבר לתכנן את המוות שלו. אני לא ראיתי דבר כזה בחיים שלי. למה זה חשוב המקום הזה לסדרה שלנו? כל הפאר של הקיסרות, העוצמה של הקיסרות, ובתוך זה גם המטבח של הקיסרים. או? שהיו בו גם כיסונים, שזה יפה. חלק מהסיפור יפה. שלנו. תגיד, אין גבינת טרקוטה? ריקוטה יש. יש ריקוטה. חשבתי שזה גם חיילים וגם גבינה. טרקוטה זה חיילים, וריקוטה זה גבינה. ריקוטה זה גבינה. עד עכשיו אכלנו כיסונים עממיים, פשוטים, ברחוב, בלטים. בוא אני אראה לך עכשיו מה זה כיסוני עילית, מה שנקרא. כיסונים כמו שאכלו הקיסרים. כיסונים כמו שאכלו הקיסרים. כיסונים כמו שאכלו, אתה לא תאמין מה אנחנו הולכים לראות. כמו תמיד, מי שאכל את האוכל הכי טוב זה הקיסרים ובני החצר שלהם. ברור. וההתמחות העיקרית של המטבחים הקיסרים העתיקים היו כיסונים. כיסונים בשפע של צורות, בשפע של סוגי בצק, בשפע של סוגי מילוי. והמסעדה הזאת מתמחה בכיסונים המעוצבים, המאוד מאוד יפים, המאוד איכותיים. היי, זה צפרדע. What is inside? Seafood. בבקשה, גידי. תודה, מה זה? זה ארבעה צבעים. יש פה ביצה, בצל ירוק, גזר ועצוב. אתה רואה כמה זה קטן, את המיניאטורה המטורפת הזאת? ככה הקיסרים אכלו, אדוני. אני ממש רוצה לאכול את זה. אנחנו נאכל את זה. אני מקווה. אתם שמים את זה כבר על ה... אתה קולט שזה ציפורים קטנות? פיג'ן. Inside also pigeon? Yeah. Very nice. יש יונה בתוך היונה, יש יונה בתוך היונה, ואנחנו הולכים לאכול את היונה שבתוך היונה. עכשיו אתה מבין, הנה מגיעים עוד, אנחנו לא מסיימים את התאר. האמת, אני לא רוצה שזה ייפסק. זה הפעם הראשונה שהבנתי בערך לאיזה כיוון המסע הזה הולך. אתה מבין שאוקיי, משחק אחר, זה, וזה דמיון כל כך נפלא היה, זה פשוט מקסים. הללויה. שירה ופיוט. המוזיקה עולה, מגוון הטעמים מתגבש, רשצ'נדו של טעמי הם ומעטיר הסעטיפים. אלוהים, הסתור אותי. חטאנו אבינו, חטאנו. איך קוראים לזה בסינית? צ'אודה. צ'אודה? צ'אודה. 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 זה. צ'אודה. דלת זין היי. צ'אודה. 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 אבל המנגינה צ'אודה. צ'אודה. זה. זה. בדיוק. לכולם קוראים צ'אודה. לא. זה כמו צ'אודה, בוא הביתה. הופה. רגע. זה מחלת נפש הדבר הזה. אתה רואה את כל עם הצפרדעים הזה? אתה שופע הפתעות. מה אנחנו עושים פה? זה אופרה סינית. מה זה קשור לכיסונים? אז זה לא קשור באופן ישיר לכיסונים. אי אפשר לדעת אצלך, אתה מקשר כל דבר לכיסונים. לא, אני מקשר כל דבר לדרך המשי. אוקיי. מאחר ואנחנו מדברים על הקיסרות העתיקה, כן. אז האופרה הזאת היא צורת אמנות מאוד מאוד עתיקה בסין, ויש האומרים
הסוג המחזאות, הסוג התיאטרון הזה, עוד מימי הקיסר הראשון, שהוא גיבור סיפורנו בפרק הזה. אז אנחנו רואים אופרה בת כמה אלפי שנים. יש האומרים בערך בת 2,000 שנה. אני אומר לך שאתה גאון. היי, הלו. היי, הלו. ניהי, היי. תודה. מה הוא עושה? תראו איזה יופי. מדובר בקבוצת שחקנים שזה כל עיסוקם, הם לומדים 7 שנים רק בכלל להתחיל לתפקד, לעלות על הבמה. יש להם אומנות איפור. ולבוש. ולבוש שהיא מדהימה. צדק, כאי הוא אמר, הוא אומר, אפשר לעשות לך כמור? כן. כאי אוף, לא. כן. נראה את זה, זה. שש. תודה. וכך אנחנו מתקדמים מרגע לרגע. מהפכה על ההפכה. אנחנו 7 דקות בסין. ותכף תראו את אהרוני עובר מטמורפוזה. אין מאושר ממך, נכון? לגמרי. יאללה, אתה מדהים. אגב, אם מחפשים קשר לפסטה, יש פה פסטה שחורה, ואוכלים את זה במשך כל ההצגה. והפסטה הזאת היא מהרי אורל. אהרוני החליט שהוא מתאפר ומתלבש כמוהם. לא, אני גם נורא אוהב תחפושות. פורים זה החג החביב עליי, גידי. הייתי אינדיאני אומלל, כי תמיד קר בפורים. וגם שכיף אסתמטי שחייב להיות חשוף, כי זה אינדיאני. אני הייתי אינדיאני יחידי עם סוודר, לדעתי. וחם בזה, גידי? בתוך המסכה? אני דמפלינג יהודי. אוקיי. אנחנו מכירים שנים, בהתחלה הוא היה נורמלי, ואז פתאום הוא קיבל את השיגרון הזה של להתאפר בצורה כזאת. זה לא מונע מאיתנו לצאת למסעדות, ללכת לכל מיני מקומות. קצת מסתכלים, בכל זאת. שונה. אבל אוקיי, מקבלים אותו, זה בסדר. ממש מצוין. מה קרה, גידי? ישבתי על מגבת רטובה. זה קוראים ספנקינג. קודם כל אני נורא נהניתי, מפני שזו שפה בימתית שאני בחיים שלי לא ראיתי, לא מכיר את זה. במיוחד שאתה מנסה במוחך המערבי לנסות לקלוט. לפצח את הקודים האלה. אם הוא שמח או עצוב, אם היא עצובה או שמחה. כי מסתבר שמדובר בבן שחזר ללמוד. זה המקום שבחרתי לסיים בו את הפרק הזה. מאחורינו, תסתכל. בכל אופן יפה. רקע יפה לסיום הפרק הראשון בסיפורנו זה. בהחלט, אני מסכים איתך שהיה נפלא, מה שלא יהיה. בלתי נתפס בעיניי שאני כרגע יושב בשיאן אשר בסין. והייתי שם ברקע עכשיו את שירו של שלום חנוך. שאני לא זוכר בדיוק את המילים, אבל אדם בלילה, בעיר זרה, דה-דה-דה-דה-דה-דה-דה-דה. הצוות בטח ידע בדיוק את האינפורמציה. אני נורא אוהב שאתה שר, ועוד במיוחד לי באופן אישי. זה כן. וחסר לי את המילים, כי אני בקושי יודע את שלי. אבל זה שיר מקסים, שבדיוק אומר את מה שאנחנו חשים עם כל האורות האלה. אדם בלילה, אוה! אמא שלך! זה היום יום שלי גם ברמת השרון. השיפודים האלה מגרים אותי בצורה יוצאת דופן. יאללה. זה חריף. וואי וואי. פה גדול!
אני קצת מודאג מאיך שאנחנו הולכים לשם. זה רפסוד המתפסים. פעם ראשונה שהבנתי על מה הדיון הזה. לך! אני לא מזכיר אותך. אני אשאר אותו! אבטא, זה לא יכול יותר! אתה שברת את החומה הסינית, גידי. ששש, ששש, ששש.